ריאליטי שיפוצים, פרק שלישי. זה כדי לדמות את האסלה שהולכת להיות שם. את המסגרת לא צמתי רק כדי לקבל רושם באיזה גודל זה הולך להיות. וזה אכן מספיק לי. בדקתי ש... יש לי מקום מצד ימין, יש לי מקום מצד שמאל, יש מקום גם ככה. שירותים קלאסה. החלק הזה הולך להיות סגור עם קיר גבס, מלמטה עד למעלה. את הניקוז מחר נתחיל לחצוב בחלק הזה כיור נקודת מים קרים מלבד כל החלק הזה ברוצה בחלק הזה ומעלה יהיה כאן איזה מדף קטן והקיר ימשיך קיר הגבס ימשיך עד החלק הזה כלומר אם זה קיר גבס יהיה כאן מפסק לוונטה מפסק לחשמל וכאן תהיה דלת הזזה אקורדיון אז כאמור זה מדמה את האסלה רק בשביל שאני יכול לקבל את הרושם אסלה תהיה כאן, אבל מכיוון שהצינור ניקוז שבחוץ הוא לא על הקיר הזה, הוא על הקיר הזה אני מעדיף לא לעשות את החור כאן, אלא כמה שיותר קרוב לצד הזה כדי שאני אוכל להתחבר ישירות הצינור שנמצא מאחור אבל יש את הרוחב של הקיר, זה קיר חיצוני, זה 38 סנטימטר כמעט 40 סנטימטר אז מה שאני הולך לעשות בעצם זה למדוד 40 סנטימטר מכאן למדוד את הגובה של הריצוף, של הדבק, של הבידוד שיהיה כאן לקחת משהו כמו 7 סנטימטר כמו שאני זוכר בדקתי את הגובה של היציאה של האסלה לסמן לי איפה אני הולך לחצוב ומחר בשעות הבוקר שיהיה אפשר לעשות רעש אני מתכוון להתחיל לעשות את החציבה. הניקוז שנעשה מאחורה פלוס הגובה של הדבק ושל הקרמיקה ושל האקרופאנל החלק התחתון שלו יגיע ל-10 סנטימטר לכן זה רק בשביל, זה לא החלק הנכון, זה רק כדי לסמן את זה מחר בבוקר נתחיל לחצוב כאן זה לא חייב להיות מדויק מן הסתם, זה רק בשביל לקבל את הרושם איך כאן תהיה הנאגרה תלויה עם אפשרות לקבל מים גם מכאן וגם מכאן אני אחסות את הכניסת מים בחלק השמאלי כדי שיהיה קל להגיע לכאן, לכיור זהו, זה בגדול התוכנית אנחנו נתראה בפרק הבא מתחילים לחצוב שם מחר ותמשיכו לעקוב